הוא מספרת שהיה פעם איזה אחד עולה מבבל. שכן של סדאם חוסיין בא לארץ. בא אליו שטחן, אמר, תשמע, יש לי ישראלית בשבילך, חבל הזמן. אמר לו, יאללה, תביא, התחתנו. עכשיו מה, הוא מדבר רק העמית. וכן, אני לא... מכיר את הסיפור הזה. יום אחד הוא אמר לה, תעשי לי טובה, תבשלי לי תרי טרפי. תבשלי לי 2 עדשים. הוא התכוון, כאילו, בקטע, תבשלי לי זה צלחת 2. הוא חוזר מהעבודה, כולו קרוע. מגיע רואה צלחת גדולה, 2 עדשים. באמצע כוס, עם הפית וקש. אומר לה, מה זה? מה עשה הדבר הזה? אומר לו, ביקשת 2 עדשים. אומר לה, גברת, את בסדר? מה זה 2 עדשים? מי אוכל 2 עדשים? כאילו, זה לא כמוך שאת כאילו... איך אני לא יודע מה אתם, זוג כאילו, החתנים, יש להם דבר של 7 ברכות. עכשיו אומרים, מה זה חמודים? הכל לאט, איך הם אוכלים? ציפה. ניקורים, אני אומר, לא! כל כך נהנה לראות את זה, אני אומר, תשמע, תלמד לפחות. אמרתי, אבל מה זה חכמה, אני רואה אותם אחרי 10 שנים. רואה את הבחורה אוכלת עופות. מה קרה? היא שותה קולה, לא כאילו קש. מרביצה בבקבוק, אתה מבין ככה? הלעיתני נא מן האדום האדום, כמו איסור, שוכבת לך, תעמיס. מה אתה חושב? גם פה תפסתי פעם מישהו, אני אומר לכם, פה תפסתי מישהו, הוא אומר, תעזבי לי מגש פיצה. אמרתי, יש לו חבר'ה בשולחן, בסדר. גמר את כל המגש, בוא מראה לצרית, דיאט בבקשה, דיאט. אתה הרביץ בפיצה, עכשיו רוצה לשתות דיאט, זה בסדר, מה קורה לך מאמין? אלה אנשים חיים באמת, אנשים לא... יש טיפוסים, יש אנשים מיוחדים, אני לא אומר שלא. אני לא בסדר. בקיצור, ההוא אמר לגברת, לא, מה ביקשתי ממך? תביא 2 צלחות עדשים, מה הבעיה שלה? מחר תעשי לי הרבה, פול. למחרת חוזר מהעבודה, כולו עייף. מגיע הבית, אתה רואה סירים של צבא. של גדודים, חביבי, רואה פול. כל הבית מבעבד. מה קורה איתה? ביקשת הרבה. תראה איזה אישה. מישהו בקר ממנו, זה אישה הזאת. חכו, תראו מה היא תזכה. הדבר האחרון. אמר, עזבי אותי דברים מבושלים. תביא לי 2 בורציני. בורציני הכוונה אבטיח. תחשוב מה זה חום ארץ ישראלי. אבטיח קר. עגלי טל נופפים מסביב, על הסכין. אתה פותח אותו, יש כזה רעש של הטרי, אתה מכיר את זה? אתה רואה את האדום, הוא כבר מדמיין כזה אבטיח, הוא תביא לי 2 בורציני. הכי פשוט לא תרשמי, לא, 2 בורציני, הכי פשוט. לא מבינה הרבה. בורציני, בעלמי, היא למדה זה נרות. ככה רבי שמעון בר יוחאי הוא בורצינה קדישה, ככה אמר הזוהר, זה הנר החזק. אמר, מה הוא צריך נרות הבן אדם? אמר הנביא לו. היא באה לחנות, היא הביאה לו 2 נרות נשמה. זה הסיפור בארץ, היה סיפור כזה של ילדה. אתה מכיר את זה? שההורים שלה שרצה לחינוך תורני. חינוך תורני, יש. ההורים כאילו לא בקטע, בכלל לא, ממש לא, אבל הם אמרו, תראה, בכל זאת קצת, מסורת, זה קצת, אתה יודע, מוסר, כיבוד הבן. שלחו אותם לבית ספר תורני. עכשיו בבית ספר תורני נעדים אותם כאן דברים כאילו, מדליקים לנרות שבת, דן, ועד עושות ככה. איזה יופי. והיא אימא של שבת, כאילו זה כן, זה כן. אז הילדה חזרה כולה באורות של שבת, אומרת לאמא, אמא, תדליקי נרות, שומע, תדליקי נרות. לא, אמא, תראה, אנחנו לא נוגעים בבית שלנו, אנחנו בהחלט לא נגד, לא. הבת ראתה, זה לא אחר. אמא, אני אדליק לבד. הלכה למכולת, אמרה לו, תביא לי 2 נרות. ילדה בת 5, תביא לי 2 נרות. שמים, מה זה 2 נרות? כנראה נשמה. אמרו, 2 הצלחה, אז אומר, 1 בשבילי, 1 בשביל אבא. טוב. נתן לה 2 נרות נשמה. לקראת שבת, היום מריחה ריח של שריפה.
של אש. נכנסת לחדר של הבת, רואה אותה. היא שדי לראות נשמה, עומד לה עם המאזן. אומרת לה, אמא, אחד בשבילך, אחד בשביל אבא. אמרתי, אני אגיד. השם יעזור. האמא הבינה שאולי כדאי שאת תדליק, כי זה עדיף. היא הביאה לו 2 בוצילי, ההוא כבר מדמיין, תחשבו את האבטיח הקר, הוא שומע את ההוא עם הבסטה על הסכין. כולו תמיד כבר עם ריר של אבטיח בפה. נכנס הביתה, אומרת לו, תפדל, נרות. הוא נשבע, אז איפה הביאו אותי, מה זה הדבר הזה, אמר לה, זרקי את זה על הבבא, תזרקי את זה. עכשיו, בבא, בארמית, מה זה יפתח אל בב? בב זה דלת. מה תזרקי את זה על דלת החוצה, מה, בבא? כמו שגם היה פעם, היום יש גם בבות, כאילו אלה מגלימות, כל מיני כאלה גמרות וברכות. אז כביכול, להבדיל, יש כל מיני, יש גם קשרים. יש גם קשרים. אחד בא לכותל. בא אליו איזה בבא אחד. אמר לו, רוצה שאני אברך אותך? אמר לו, כמה זה יעלה לי? אמר לו, תראה, ברכה פשוטה עם יד על הראש, מי שברך אותנו על יצחק יעקב, זה 10 שקל. ברכה עם כל הנשמה, עם כל הנגיחות, זה 20 שקל. אמר לו, אני רוצה the best. תן לי the best. הוא רצה מתנה, בא שם לו את הראש, היד על הראש, מי שברך אבותינו לו, אברהם, יצחק ויעקב, מברך אותו, פתאום התייר פותח את העיניים, הוא היה בא נעלם עם הארנק, עם הכל לקח לו. אבל, נזהר בקודם. לענייננו, אמר לה, לך תזרקי את זה על הראש של הבבא, מה אתה מביאה בגלל? עכשיו, בתקופה שלהם היה אחד, קראו לו באמת בבא אמיתי חס שלום, לא להבדיל, כאילו מכל מיני שרלטנים, יש גם אמיתיים, אני לא חושב, גם בדור שלנו, אבל בבא בן בוטה, אחד מקדושי ישראל, אז היה ראש הסנהדרין, קדוש עליון. עכשיו הוא יושב בסנהדרין, מה זה סנהדרין? זה כמו בית הדין להבדיל, כן? כמו הבג"ץ, בית דין עליון, כולם יושב שם, רוצים שם גורלות, דיני נפשות, מה לחץ? הרב יושב ככה, לידו 2 עוזרים שלו, זה לא פשוט, זה מעמד אדיר. פתאום איזה גברת נכנסת. רואה שמה, היא בזווית טובה. בודקת, עכשיו הוא עסוק בדין תורה עכשיו, הוא לא בעניינים של נשים עכשיו, בדין של התורה. האם מכוונת? יאללה, דוד, הופה. זורקת לך, הרב חוטף את זה נר בפנים, לא מבין נגד מי. עוד שהוא התחיל להתאפס על עצמו, זורקת על עוד אחד, הרב התחיל לראות תלת מימד. הוא קולט שם משהו כמה מטושטש, רואה אישה עדיין בעוצמה של הזה. הוא אומר לגברת, מה זה? מה היא עונה לו? תראה, זה גמרא, זה פחד. תראה מה גמרא מלמד אותה מזווה שלה. אומרת לו, אמר לה, מה אתם דעבדת? מה הקטע שלך גברת בשפה שלנו? מה, את לא סגורה עם זה? לך לטיפול גברת, יש פה בהוד השרון, לא רחוק. יש מרכז, יעזרו לה. אמרה לו, עשיתי רצון בעלי. שמעת? בדור שלנו? ראי. איך כתוב? אישה כשרה עושה מה? רצון בעלה. אחת הסטודנט אמרה לי כמו אדם, למה אין ההפך? בעל כשר עושה רצון אשתו? אמרת לגברת, דברים מובנים מאליו, התורה לא כותבת. את המציאות אנחנו יודעים, אנחנו צריכים חידושים. החידוש, כאילו גם על גברת. תראה. אז בקיצור, שימו לב טוב.